אני אמא של בארי מגן אגמים בצפת. רק מראה לך, השעה תכף 8 בבוקר ויש פה 4 ילדים בגן עקב המצב, ההורים לא רוצים לשלוח. המקום פה בכלל לא מוגן. אנחנו העיר בפוטנציאל הכי מטווח בגלל פיקוד צפון, ורק שלשום חווינו אזעקה. רק שתראי לאן נכנסים הילדים שלנו בזמן אזעקה. זה החדר שהם נכנסים, כולם חלונות, כולו חלונות. זה פשוט הזוי, אין להם איפה להסתתר. תראי את הגן, כולו חלונות. השגנו אישור מהעירייה לעשות תשתית, ואנחנו רק מחכים למיגונית, ואנחנו חייבים אותה כמה שיותר מהר, בשביל שהילדים שלנו יהיו במקום בטוח. היי, שלום, קוראים לי תואר, יש לי 2 ילדים בגן אגמים בצפת, ואין להם ממ"ד. אנחנו גרים בצפת, כל כמה דקות יש צבע אדום, כל שנייה יכול ליפול טיל על הגן של הילדים שלי, ואין להם ממ"ד. אתם מבינים מה זה לב של אמא? לב של אמא שאם יקרה משהו, אין לנו שליטה על זה, אף אחד לא ייקח על זה אחריות. אני מבקשת, בבקשה מתחננת, מי שיכול לעזור לנו להביא ממ"ד, כבר עשינו תשתית, מי שיכול לעזור לנו בזה, אני יודע לו מאוד. תודה רבה.